שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה, פרק 119, ה-16 בנובמבר 2012. הטוסטר שכבש את העולם, על ההיסטוריה של הצילום הדיגיטלי. התוכנית בחסות vpbx.co.il, המרכזיה הווירטואלית שלך. פרטים נוספים על פתרונות הטלפוניה המתקדמים והטבה מיוחדת למאזיני התוכנית בסוף הפרק. וגם בחסות CSR, המספקת פתרונות סיליקון ותוכנה חדשניים לשוק ה-Consumer Electronics בתחומי אודיו, וידאו, קישוריות אלחוטית ועוד. CSR מחפשת מהנדסים וסטודנטים מצוינים. פרטים בסוף הפרק. Stand by to receive our transmission. Stand by. עושים היסטוריה עם רן לוי. אחת האטרקציות התיירותיות המפורסמות ביותר בארצות הברית היא הגייזר אולד פייטפול, הזקן האמין בתרגום חופשי, שבפארק ילוסטון במדינת ויומינג. אולד פייטפול קיבל את שמו בזכות הדייקנות המרשימה שבה מתרחשת התפרצות המים הרותחים מלוע הגייזר כל 91 דקות פלוס מינוס כמה דקות. מאות אלפי מבקרים מתגודדים סביב הגייזר בכל שנה כדי לחזות במחזה המרהיב, כמעט כולם אוחזים בידיהם מצלמה מסוג זה או אחר. השנה הייתה 1998, ואחד מאותם תיירים היה מהנדס אלקטרוניקה בשם סטיבן ססון. ססון היה אחד מעובדי הוותיקים של חברת קודק, ובזמן שהמתין להתפרצות הצפויה, הביט על התיירים שסביבו וסקר את המצלמות שהחזיקו. מתוך המגוון הגדול והצפוי של דגמי מצלמות שראה, עובדה אחת משכה את תשומת ליבו. מספר לא מבוטל מהמצלמות שכוונו אל הגייזר היו מצלמות דיגיטליות. כיום, ברעיונות הרבים שהוא מעניק לכלי התקשורת, מספר סטיבן ססון שהרגע הזה היה הרגע שבו הבין לראשונה את ההשלכות המפתיעות של פרויקט קטן שעליו עבד בראשית שנות ה-70. ססון פנה אל אשתו שעמדה לצידו והפנה את תשומת ליבה למצלמות הדיגיטליות הרבות שסביבם. אשתו לא הבינה מדוע הוא מתעניין בהן כל כך, עד שסיפר בפעם הראשונה שהוא זה שהמציא את המצלמה הדיגיטלית. במשך למעלה מ-100 שנה שלט ביד רמה הפילם על עולם הצילום. עבור דורות של צלמים מקצוענים וחובבים, הכנסת הפילם לתוך המצלמה ופיתוח התמונות בחנות ובחדר חושך היו חלק בלתי נפרד מתהליך הצילום, כפי שתדלוק הוא חלק בלתי נפרד מחוויית הנהיגה. ואחת המהפכות הגדולות והדרמטיות שידע עולם הטכנולוגיה מעודו ובעשר שנים בלבד, נעלם הפילם כמעט לחלוטין ממדפי החנויות. סטיבן ססון, שעד 1998 היה מהנדס אלמוני לחלוטין, נחשב היום לאחד הממציאים החשובים של דורנו. התקליטו החליף את התקליט בעיקר בזכות השיפור הברור באיכות הצליל שהפיק, אבל מצלמות דיגיטליות, פרט אולי לשוכללות וליקרות ביותר, לא מפיקות תמונות טובות יותר ממצלמות פילם. מדוע אם כן נעלם הפילם מחיינו מהר כל כך? בפרק זה ננסה לענות על שאלה מסקרנת זו ונעקוב אחר התפתחות הצילום הדיגיטלי מהמצאת חיישן ה-CCD שנמצא בלב המצלמה המודרנית, דרך כרטיסי הזיכרון שעליהם נשמרות התמונות, ועד להשפעת הצילום הדיגיטלי על התרבות העכשווית, למשל המחלוקת סביב הריטוש הממוחשב של תמונות דיגיטליות והשפעתו על תפיסת המציאות שלנו. ג'ורג' איסטמן נולד במדינת ניו יורק בשנת 1854 וחווה ילדות לא קלה. כשהיה כבן 8 נפטר אביו והותיר מאחוריו משפחה ענייה מאוד. איסטמן עזב את בית ספר בגיל 14 ויצא לעבוד כנער שליח כדי לעזור בפרנסת המשפחה. הוא למד הנהלת חשבונות בכוחות עצמו והצטרף לבנק מקומי כפקיד זוטר. כשהיה בן 24, תכנן ג'ורג' איסטמן לצאת לחופשה, וחבר המליץ לו לרכוש מצלמה כדי לטייל את הטיול.
הצילום, נזכיר, היה עניין חדש למדי באותם הימים, והמילים לרכוש מצלמה הסתירו מאחוריהן אוסף אדיר של ציוד. מצלמה גדולה לחצובה, עדשות, כימיקלים לפיתוח, ניירות להדפסת התמונות ועוד ועוד. איסמן הסקרן רכש ערכת צילום שכזו, ועד מהרה התאהב בתחביב החדש והקדיש לו שעות רבות, שבמהלכן חשב ללא הרף על דרכים לשפר את ציוד הצילום ולהפוך אותו לנגיש יותר לצלם החובב. עיקר תשומת ליבו של איסטמן התמקדה בלוחות הצילום. לוחות זכוכית מצופים במלאכים מיוחדים ורגישים לאור, שעליהם נוצרה התמונה של הסצנה המצולמת. לוחות הזכוכית היו גדולים, כבדים ורגישים למגע, והם היו אחראים במידה רבה לסרבול הרב שהיה כרוך בתהליך הצילום. איסטמן ערך ניסויים בלוחות צילום וכימיקלים חדשים, ואף הקים עסק קטן לשיווק ציוד צילום. פריצת הדרך הגדולה שלו ושל עולם הצילום בכלל התרחשה ב-1888. איסמן הצליח להמיר את הלוחות הגדולים בגליל קטן של נייר, הפילים. הפילים אפשר להקטין את המצלמות שלתוכן נכנס והוזיל את עלותן, ומטלת פיתוח התמונות המורכבת עברה אל מעבדות מקצועיות בחנויות צילום. שינויים אלה הפכו את הצילום לנגיש יותר לציבור הרחב, והמצלמה נכנסה לכל בית. ג'ורג' איסמן הקים חברה חדשה, קודק שמה, והחל לשווק את הפילים המהפכני תחת הסיסמה הקליטה, אתה תלחץ על הכפתור, אנחנו כבר נעשה את השאר. המצלמות הקטנות שיצרה קודק כבשו את השוק ונמכרו במיליוני יחידות. ג'ורג' איסמן התעשר מאוד ורכש לעצמו שם של אחד מגדולי הפילנטרופים של המאה ה-20. הוא תרם עשרות מיליוני דולרים למוסדות רבים ומגוונים והקים קרנות ומלגות לרוב. בשנים האחרונות לחייו סבל ממחלה שפגעה בעמוד השדרה שלו ודרדרה מאוד את איכות חייו. בשנת 1932 נטל ג'ורג' איסטמן אקדח וירה לעצמו כדור אחד ישר בלב. בפתק שהשאיר כתב, לחבריי עבודתי כאן הושלמה. למה לחכות? החברה שהשאיר אחריו המשיכה לעשות חיל. במשך למעלה מ-100 שנים הייתה קודק מזוהה לחלוטין עם הצילום. ב-1976 היא החזיקה בכ-90% מנתח השוק של מצלמות חובבים בארצות הברית. העסק הקטן שהקים איסטמן הפך לאימפריה שבשנות ה-80 של המאה ה-20 הסריקה כ-150,000 עובדים. אחד מאותם עובדים היה כאמור סטיבן ססון. מהנדס האלקטרוניקה בין ה-25 הצטרף לקודק בשנת 1975, זמן קצר לאחר שסיים את לימודי התואר השני שלו. חודשים ספורים קודם לכן יצאה חברת Texas Instruments עם רכיב אלקטרוני חדש ולא מוכר, חיישן אופטי בשם CCD או Charge Coupled Device. המנהל שקיבל את ססון לעבודה הציע לו לבחון את החיישן החדש ולבדוק אם יש לו מקום במצלמות שיצרה קודק. ה-CCD הומצא רק 5 שנים קודם לכן על ידי ויליארד בויל וג'ורג' סמית, מהנדסים בחברת בל לאבס. חטיבת האלקטרוניקה של מעבדות בל הייתה מחולקת אז לשתי יחידות משנה, מחלקה שהתמקדה בטכנולוגיית מוליכים למחצה, טרנזיסטורים עשויים מסיליקון, ומחלקה נוספת שעסקה בתחומים אחרים של אלקטרוניקה. ויליארד בויל היה ראש מחלקת המוליכים למחצה, וג'ורג' סמית ניהל את אחת הקבוצות שתחתיו. באחד הימים שמעו בויל וסמית חדשה מטרידה. מנהל החטיבה, אמרה השמועה, מתכוון להעביר חלק נכבד מהתקציב שלהם למחלקה השנייה לטובת פיתוח טכנולוגיה חדשנית ומבטיחה בשם זיכרון בועה, Bubble Memory. מבלי להיכנס לפרטים, נאמר רק כי הרעיון שבבסיס זיכרון בועה היה אחסון סיביות, ביטים של מידע דיגיטלי, אפסים ואחדות, באמצעות שדות מגנטים זהירים. כיוון שהטכנולוגיה המבוססת על מגנטיות הייתה בתחום השיפוט כביכול של המחלקה השנייה, לשם גם יופנו תקציבי הפיתוח. בויל וסמית התכנסו במשרדו של בויל. שניהם הבינו שהדרך היחידה למנוע את הקיצוץ המתוכנן בתקציב הוא למצוא אלטרנטיבה לזיכרון הבועה. למרבה המזל, שניהם היו מהנדסים מוכשרים ומנוסים, ונדרשה להם רק שעה אחת בלבד של סיעור מוחות כדי לסרטט בקווים כלליים את עקרונות התקן זיכרון אלקטרוני שחיכה את פעולת זיכרון הבועה, אבל היה מבוסס על מוליכים למחצה, הטכנולוגיה שבה התמקדה מחלקתם.
ה-CCD כאמור תוכנן במקור לשמש כרכיב זיכרון במערכות מחשב. בתוך ימים ספורים עם זאת גילו שני מהנדסים שימוש חדש ומועיל להמצאה שלהם. המידע העצור בתאי הזיכרון ב-CCD מיוצג על ידי אלקטרונים, נושאי מטען חשמלי. מטען זה יכול להגיע ממקור אנרגיה חיצוני, כמו סוללה למשל, אבל הוא גם יכול להיווצר כתוצאה מפגיעת קרני אור ברכיב. האור מעניק את האנרגיה שלו לאלקטרונים שבחומר, ומאפשר להם לברוח מהאטומים שמחזיקים בהם בדרך כלל. האלקטרונים החופשיים האלה נלכדים מיד בתאי הזיכרון של ה-CCD ומצטברים בתוכם. אם נדמה תאי הזיכרון לדלעים, האור שפוגע ב-CCD משול לברז שממלא אותם במים. כמות המים, המטען החשמלי שעצורה בכל דלי, מלמדת על עוצמת האור שפגע באותה הנקודה. בויל וסמית פיתחו מעגל אלקטרוני פשוט אבל מחוכם שאפשר להם למדוד את כמות המטען שהצטברה בכל תא ולהסיק ממנו את עוצמת האור. דהיינו, ה-CCD ממיר תמונה דו-ממדית שמוקרנת עליו לזרמים ולמתחים שאפשר לעשות בהם שימוש במערכות אלקטרוניות. פיתוח זה זיכה את ויליארד בויל וג'ורג' סמית בפרס נובל לפיזיקה בשנת 2009. המשימה שניצבה בפני סטיבן ססון בשנת 1975 הייתה לבנות מצלמה שבה ה-CCD מחליף את הפילם. There was a very small project that my supervisor Gareth Lloyd came to me in 1974 and suggested that I had a choice actually between two projects. One was to do I remember the conversation actually like it was yesterday. He said there's two projects, real small ones. One was to look at the exposure controls for XL movie cameras. And the other was to look at the imaging performance of these new type of devices called charge-coupled device imagers. And in college, I had done some work on optically controlled silicon devices. And so I was interested in how light affected silicon. So I jumped at the chance to do work with this new device called the charge-coupled device. So that's kind of how it started. פעולתו של ה-CCD דומה עקרונית לזו של נייר הפילים, שניהם מסוגלים לקלוט ולהגיב לאור שנופל עליהם. אבל עיקר האתגר היה תמון בתרגום התמונות הנקלטות על החיישן האלקטרוני למידע שאפשר לאחסן אותו לתקופה ארוכה ולהציג אותו מאוחר יותר. קל יחסית לעשות זאת בעזרת פילים. התמונות נשמרות כנגטיבים במשך עשרות שנים ומודפסות על נייר צילום. אבל מימוש היכולות האלה באמצעות הטכנולוגיה המוגבלת שעמדה לרשות ססון בשנות ה-70 לא היה עניין של מה בכך. ססון וצוות קטן של טכנאים עמלו על הפרויקט במשך שנה שלמה, ולבסוף הפיקו תחת ידם את המצלמה הדיגיטלית הראשונה. מתקן בגודל של טוסטר בערך, שהיה הגרסה האלקטרונית של המפלצת של דוקטור פרנקנשטיין. אוסף מאולתר של רכיבים וחלקים של מצלמות מפורקות שנתפרו זה לזה שלא כדרך הטבע אפשר. I like to kid people that if I had known anybody would have been interested in this camera 30 years later, we would have made it a lot prettier. המדידות הראשוניות הראו להם שהכל אמור לעבוד. Now all you could see was voltage measurements and oscilloscope traces. There were no images to see. הגיע הזמן לבדוק אם המצלמה עובדת באמת. We thought, well, we got to take a picture of something. We got to try it. And Jim looked at me and I looked at him and we said, we got to find something better to take a picture of. ססון יצא מהמעבדה אל המסדרונות של קודק ושכנע עובדת שפגש באקראי להיות הדוגמנית בצילום הראשון. I was holding the camera and I went up to her and I asked her, "Can I take a picture?" She knew that we were these strange people in the back lab doing something and she looked at the camera and said, "Well, okay." החשיפה נמשכה 23 שניות ארוכות. And the camera started to work, started to record. ואז עוד כמה עשרות שניות עד שהמידע הועבר מהחיישן אל קסטה בחלקו הקדמי של המכשיר. כשנסתיימה העברה, הוציא ססון את הקסטה ממצלמת הטוסטר והעביר אותה לקורא מיוחד שהיה מחובר למסך טלוויזיה. And then up popped the image. בתמונה שהופיעה על המסך, ניתן היה להבחין בצללית הכללית של הדמות המצולמת, אבל פניה של העובדת היו רק קשקוש מבולגן של רעש סטטי. ססון והטכנאי רחנו מעל המסך, והבחורה הציצה מעל כתפיהם.
אני חושבת שיש לכם עוד הרבה עבודה לעשות. היא אמרה ויצאה מהחדר. היא טעתה. בתוך זמן קצר הבין ססון את המקור לתקלה, זוג חוטים שעוקבו בסדר הלא נכון. וברגע שתיקן אותה, התמונה שהופיעה על המסך הייתה חדה וברורה. ה-CCD שבו השתמש הכיל רק 10,000 תאים, פיקסלים, כפי שאנחנו מכנים אותם היום. במצלמות מודרניות לשם השוואה, החשנים מכילים עשרות מיליוני פיקסלים. אבל התמונה שצילם ססון הייתה איכותית מספיק כדי להוכיח מעל לכל ספק של-CCD יש פוטנציאל להיות תחליף ראוי לפילים. סטיבן ססון הדגים את המצלמה החדשה בפני מנהלים בכירים בקודק פעמים רבות. עוד כשתכנן אותה, השתדל לצקת לתוכה מאפיינים מוכרים של מצלמות פילים, כדי שיהיה לו קל יותר לשכנע את מאזיניו שכדאי להמשיך ולהשקיע מאמצי פיתוח בצילום הדיגיטלי. למשל, המצלמה הייתה מצוידת בכפתור בודד, כמו כפתור החשיפה במצלמות הרגילות, וכל קסטה הייתה יכולה לאחסן כ-30 תמונות, בדומה ל-24 עד 36 התמונות שמכיל כל גליל פילים. I began to realize that there was a lot more to this when I started making the presentations. ססון הגיע להדגמות כשהוא מוכן ומזומן לענות על שאלות טכניות לגבי אופן פעולת המצלמה. אבל הוא הופתע לגלות שהשאלות המאתגרות ביותר נגעו דווקא לשאלת השימושיות המעשית שלה. כל הכבוד לך שיצרת מצלמה דיגיטלית, אמרו לו עמיתיו, אבל מדוע שמישהו ירצה לראות תמונה על מסך במקום על דף נייר? איך יוצרים אלבום מתמונות דיגיטליות? מדוע שמישהו בכלל יעדיף את המצלמה הדיגיטלית על פני הפילם המוכר והטוב? Well, I really hadn't thought about any of that, you know. אלו היו שאלות טובות ונוקבות שלמהנדס הצעיר לא היו תשובות להן באותו הזמן. To some extent, I was sort of disappointed no one was going to ask me all the technical details. אף על פי כן, ססון היה אופטימי. הוא האמין שבתוך 20 שנה בערך תוכל המצלמה הדיגיטלית לתפוס את מקומה של מצלמת הפילים. והוא לא פספס בהרבה. בשנת 2010 זכה סטיבן ססון במדליית הטכנולוגיה הנשיאותית, הכבוד הגדול ביותר שמעניקה ממשלת ארצות הברית למדעניה ולמהנדסיה. סטיבן ססון ממשיך לעבוד בקודק גם כיום ונחשב לגאוותה של החברה הוותיקה. למרבה האירוניה, דווקא הפיתוח המהפכני שקודק כה גאה בו הוא זה שהביא לנפילתה. על אף שהציבור הרחב היה עדיין אדיש לטכנולוגיה החדשה, המצאת ה-CCD והצילום הדיגיטלי חוללה מיני מהפכה במספר תחומים עוד בשנות ה-70 וה-80, ובראש הראשונה באסטרונומיה ובחקר החלל. חיישן ה-CCD רגיש לאור פי כמה וכמה יותר מאשר פילם, והטלסקופים שהיו מצוידים ב-CCD הצליחו לצלם כוכבים מרוחקים וחלשים מאוד, והעניקו לאסטרונומים את היכולת להתבונן רחוק יותר מאי פעם אל קצוות היקום. גם סוכנות החלל האמריקנית הבינה חיש מהר את היתרונות הגלומים ב-CCD וציידה את חלליות המחקר ולווייני הריגון שלה בחיישני CCD שהעבירו את התמונות שצילמו לכדור הארץ בזמן אמת. המצלמה הדיגיטלית המסחרית הראשונה שיצאה לשוק הייתה הסוני מוויקה ב-1981, ודגמים נוספים של חברות אחרות הופיעו לכל אורך שנות ה-80. אחת המגבלות המשמעותיות של המצלמות הראשונות הייתה יכולת היחסון של התמונות המצולמות. מתקני היחסון הנפוצים בשנות ה-80, דיסקים קשיחים ודיסקטים ניידים, התאימו למחשבים שולחניים, אבל לא בהכרח לצרכים הייחודיים של המצלמות הדיגיטליות. הם היו גדולים מבחינה פיזית, פעולתם הייתה איטית יחסית וצריכת החשמל שלהם גבוהה. האלטרנטיבה הייתה זיכרון מסוג דירם, שהיה מבוסס על שבבים מוליכים למחצה. הדירם היה מהיר, קטן וחסכוני באנרגיה, אבל בעל חיסרון קריטי. הוא היה נדיף, דהיינו תוכן הזיכרון היה נמחק ברגע שהחשמל היה נעלם. אף אחד לא רוצה לראות את התמונות שצילם מתנדפות ונעלמות כשסוללת המצלמה מתרוקנת, ולכן הדירם לא היה תחליף ראוי לנגטיב במסגרת הצילום הדיגיטלי. הדוקטור פוג'יו מסואוקה הצטרף לחברה היפנית טושיבה בשנת 1971 ועסק בפיתוח זיכרונות מתקדמים.
עוד בשנות ה-70, זיהה אז דוקטור מסועוקה את הצורך ההולך וגובר בזיכרון מבוסס מולכים למחצה, שאינו נדיף, ולא רק בצילום הדיגיטלי. גם מחשבים, נגני מוזיקה ניידים ומכונות תעשייתיות יכולות להרוויח מטכנולוגיה שכזו. כמה חברות ניסו לפתח זיכרון לא נדיף, אבל ללא הצלחה. המעגלים האלקטרונים שנדרשו כדי לקרוא ולכתוב מתאי הזיכרון הבלתי נדיפים היו מורכבים ויקרים מדי. מסועוקה, שכבר היה מנוסה בפיתוח זיכרונות חדשניים, האמין שניתן לפשט את המעגלים האלקטרונים המורכבים. בזיכרונות הדירם הקיימים, הקריאה והכתיבה נעשתה ברמת תא זיכרון בודד. היינו, ניתן לקרוא ולכתוב לכל תא בנפרד. מסועוקה הציע שהגישה לתאי הזיכרון תהיה בקבוצות של מאות ואף אלפי תאים בכל פעם. היינו, אם קריאה וכתיבה לתאים בודדים היא כמו השקיה באמצעות משפך, הפתרון שהציע מסועוקה היה דומה לממטרה שמתיזה על שתילים רבים בו זמנית. גישה לקבוצות גדולות של תאי זיכרון תאפשר לצמצם מאוד את מספר בעגלי הבקרה האלקטרונים, באותו אופן שבו מספר זעום של ממטרות יכולות לחסות שדה רחב ידיים. הצעתו של דוקטור מסועוקה לא נתקבלה בזרועות פתוחות ומסיבות טובות. טושיבה יצרה ומכרה זיכרונות דירם בהצלחה רבה וברווח נאה. על הנייר, הזיכרון שהציע מסועוקה היה נחות ביחס לזיכרון דירם. הוא היה איטי יותר ולא כל כך התאים לעבודה מול מעבדי מחשב שדרשו גישה לתאי זיכרון בודדים. עובדת היותו לא נדיף הייתה יתרון כמובן, אבל לא יתרון מכריע. באותה התקופה, שנות ה-80 של המאה ה-20, לא היו מכשירים ניידים מוזני סוללות רבים כל כך. המחשב הנייד, הטלפון הסלולרי והמצלמות הדיגיטליות היו עדיין בחיתוליהם. מסועוקה לא קיבל אישור ממנהליו לקדם את רעיונותיו, אבל הוא לא ויתר עליהם. לאחר כמה שנים של עבודה בלילות ובסופי שבוע, הצליח לפתח את הזיכרון הבלתי נדיף החדש, ואף רשם עליו פטנט. את השם לזיכרון החדש הציע עמית לעבודה. מסועוקה תיאר בפניו כיצד מחיקת המידע שבתאי הזיכרון מתבצעת בקבוצות גדולות של תאים רבים בו זמנית. הדבר הזכיר להעמית את האופן שבו מאיר הפלש במצלמה שטח גדול למשך שבריר שנייה, ולכן השם שדבק בזיכרון החדש היה זיכרון פלש. ב-1984 הציג מסועוקה את הטכנולוגיה החדשה שפיתח בכנס בינלאומי שנערך בארצות הברית. טושיבה לא גילתה עניין בזיכרון הפלש, אבל הייתה חברה אחרת שדווקא זיהתה את הפוטנציאל הטמון בו, אינטל. ענקית השבבים הקצתה מאות מהנדסים ותקציבים גדולים והחלה מפתחת גרסה משלה לזיכרון הפלש. מסועוקה בינתיים לא כפל שמריו. בשנת 1986 הצליח לשכלל את ההמצאה המקורית ופיתח זיכרון פלש שהיה צפוף וזול יותר מהגרסה הקודמת. אבל בטושיבה עדיין סירבו להתייחס לזיכרון הפלש ברצינות. ב-1988 יצאה אינטל עם מוצר מסחרי ראשון שהיה מבוסס על זיכרון פלש וזכתה להצלחה אדירה. השוק הטכנולוגי היה צמא לזיכרון לא נדיף שיחליף את הדיסקים והדיסקטים המסורבלים, ושבבי פלש מצאו את דרכם לאינספור מוצרים מכל הסוגים, בעולם הרכב, התעשייה, המחשוב וכמובן גם הצילום הדיגיטלי. שם אפשר למצוא אותם בתוך כרטיסי הזיכרון הזעירים שעליהם נשמרות התמונות המצולמות. אינטל הפכה למובילה העולמית בתחום הפלש ועשתה ממנו רווחים אדירים. ראוי לציין בהקשר הזה גם את חברת סנדיסק הישראלית שהייתה חלוצה בתחום כרטיסי הזיכרון באותה התקופה. רק אז התעוררה טושיבה והבינה שהיא מפסידה את הטכנולוגיה שצמחה במשרדיה שלה. למזלה של החברה, הגישה העצמאית והבלתי מתפשרת של מסועוקה הצילה את טושיבה מעברונה שלה. מנהליה התעשתו והחלו מקיבים במהירות קווי ייצור לשבבי הפלש המתקדמים יותר שפיתח מסועוקה. כיום טושיבה היא היצרנית השנייה בגודלה בעולם של זיכרונות פלש, בשוק שמגלגל עשרות מיליארדי דולרים בכל שנה. אך אף על פי שהיה זה הדוקטור פוג'יו מסועוקה, שבזכותו זכתה על רווחים כה רבים, הממציא עצמו הפך לאישיות בלתי רצויה בטושיבה. בתרבות היפנית מעריכה מאוד עבודה קבוצתית וקבלת מרות של בכירים ממך, והעצמאות הדורסנית של מסועוקה לא זכתה לאהדה רבה.
בסופו של דבר עזב מסואקה את אושיבה בשנת 1994. מהלך בלתי שגרתי בפני עצמו, שכן ביפן לא מקובל לעזוב את מקום העבודה. בראיון למגזין פורבס סיפר מסואקה שהחליט לעזוב את אושיבה לאחר שבחברה ניסו להעביר אותו לתפקיד צדדי שבו לא יוכל עוד לנהל מחקר עצמאי ולהפריע לכולם. בשנת 2004 טבע הממציא את תושיבה על חלקו בתמלוגים מהפטנט על זיכרון פלש, ובהסדר הפשרה זכה לסכום חד פעמי בסך 750 אלף דולר. תושיבה לא גאה במיוחד בהתנהלותה השגויה שכמעט ועלתה לה ביוקר. למעשה, כשניסה הכתב מפורבס להשיג את תגובת החברה לרעיון שערך עם הדוקטור מסואקה, מחלקת יחסי הציבור של תושיבה טענה בתוקף שהייתה זו אינטל שהמציאה את זיכרון הפלאש. רק כשהזכיר להם הכתב שאינטל בעצמה נותנת את הקרדיט על המצאת הפלאש לתושיבה, הסכימו היפנים להודות באחריות שלהם לעניין. תושיבה הייתה ברת מזל בכך שהספיקה להגיב בזריזות לשינויים שהתחוללו בעולם הטכנולוגיה ושמרה על מעמדה כמעצמת טכנולוגיה גלובלית. לקודק, שבמהלך כל המאה ה-20 שלטה ללא עוררין בתחום הצילום, לא היה מזל כזה. את זיכרון הפלאש ניתן למצוא כיום בכרטיסי זיכרון, עליהם ניתן לשמור מאות ואף אלפי תמונות למשך עשרות שנים, טוב יותר מכל נגטיב. במקביל לפלאש פותחו טכנולוגיות נוספות שכיום הם חלק בלתי נפרד מהצילום הדיגיטלי. למשל, ב-1988 נקבע תקן JPEG שהגדיר דרך מוסכמת לדחוס את המידע הוויזואלי ולהקטין את הקבצים שהפיקו המצלמות. 4 שנים מאוחר יותר, ב-1992, העלה טים ברנרס-לי, ממציא ה-World Wide Web, את התמונה הראשונה לאינטרנט, וכך השיק עידן חדש שבו ניתן להעביר תמונה מכל מקום בעולם לכל מקום אחר במהירות האור. ב-1994 הופיעו מדפסות הזרקת הדיו הראשונות שאפשרו לכל אחד להדפיס תמונה באיכות סבירה דקות ספורות לאחר שצילם אותה. זמן קצר לאחר מכן, לקראת סוף שנות ה-90, החלו מצלמות דיגיטליות מחליפות את מצלמות הפילים בקצב מסחרר. זו התשובה אם כן לשאלה שהעליתי בתחילת הפרק. מדוע התחוללה מהפכת הצילום הדיגיטלי במהירות כה גדולה? כיוון שהצילום הדיגיטלי הוא מסוג ההמצאות שכדי לפרוח ולהראות את הפוטנציאל הטמון בהן, זקוקות לסביבה תומכת ומשלימה. המצלמה הדיגיטלית אינה מסוגלת לעמוד בפני עצמה. היא חייבת עולם שלם של טכנולוגיות ומוצרים תומכים, אקוסיסטם שכולל מסכים, מדפסות, רכיבי זיכרון, תקשורת דיגיטלית מהירה ועוד ועוד. If I look back over the 30 years, as much as we thought things would happen, even so much more happened, you know. And I think it's a general comment about anytime you're inventing anything, you look at your invention, but realize that the rest of the world's inventing along with you. So we didn't think about things like the internet or wide bandwidth connections or desktop photographic printing, the thermal printing or inkjet print. Those kinds of things really weren't in our discussion process at the time, you know. בלעדי אותה סביבה תומכת, שלא הייתה קיימת כלל בשנות ה-70 כמובן, פשטות הפילים מבטא יתרון אדיר שלמצלמה הדיגיטלית אין דרך להתמודד מול. מהרגע שהופיעו כל אותן טכנולוגיות תומכות, היתרונות הברורים של הצילום הדיגיטלי על פני הפילים הכריעו את הכף במהירות. קודק לא הייתה עיוורת לשינויים שהתחוללו סביבה. ראשיה ראו כיצד המצלמות הדיגיטליות הולכות ומשתכללות משנה לשנה, והבינו שלא ירחק היום והיתרון האיכותי שיש לפילם הפני הצילום הדיגיטלי ייעלם לבלי שוב. על הנייר היו לקודק את כל הנתונים הדרושים כדי להשתלט גם על השוק המתעורר של הצילום הדיגיטלי. היא החזיקה בפטנטים רבים הקשורים בטכנולוגיה החדשה, והייתה החברה הראשונה שהצליחה לייצר חיישן CCD ברזולוציה של מעל 1 מגה פיקסל, או מיליון פיקסלים על שבב אחד. המצלמה הדיגיטלית הראשונה שהוציאה חברת אפל בשנת 1994 יוצרה ונבנתה למעשה על ידי קודק. ובכל זאת, איכשהו, באופן שהוא כמעט לא ניתן לתפיסה, קודק הצליחה לפספס את המהפכה. לא מעט חוקרים בתחום מנהל העסקים חפרו בסיפור נפילת קודק בניסיון להבין מה השתבש שם. אבל המסקנות לא ברורות או מוחלטות. ברור למדי שרבים בקודק הבינו שהעתיד שייך לצילום הדיגיטלי.
מי שהיה מנכ״ל החברה בשנות ה-90, החל כבר אז במהלך שאמור היה להפוך את קודאק ליצרנית המובילה בעולם של מצלמות דיגיטליות. אבל הפעולות שננקטו לשם כך לא היו החלטיות ודרסטיות מספיק. הפילים היה עבור קודאק האבזה שמטילה ביצי זהב. אף אחד בחברה לא סס להרוג אותה. ההצלחה רבת השנים של הפילים החניקה את רוח החדשנות בחברה ונוצרה אווירה שבה לא נהוג לחלוק או להתנגד לדעתם של בכירים ממך בהיררכיה. אנטוניו פרז מונה למנכ״ל החברה בשנת 2003. הוא סיפר בראיון עיתונאי שאחת הבעיות הגדולות שאימה נאלץ להתמודד כשנכנס לתפקידו הייתה שאיש לא היה מוכן לחלוק על דעתו. אם אמרתי שיורד גשם, סיפר פרז, אף אחד לא התווכח איתי, גם אם בחוץ השמש זרחה. בסופו של דבר, הירידה המתמדת בהכנסות לא הותירה לקודאק ברירה, וב-2001 החלה החברה משווקת באגרסיביות מצלמות דיגיטליות מתוצרתה. כיאה למעמדה בעולם הצילום, אלו היו מצלמות איכותיות ומשובחות. למעשה, המצלמה הדיגיטלית הראשונה שאני רכשתי ב-2004 הייתה מתוצרת קודאק. אבל בקודאק לא השכילו להבין שהמעבר לצילום הדיגיטלי הביא לא רק לרעידת אדמה טכנולוגית, אלא גם היה צונאמי ששטף בעוז את כל המודלים העסקיים הישנים. במשך 100 שנה קודאק הסתמכה על המודל העסקי שהתווה ג'ורג' איסטמן. את המצלמות נמכור בזול ואת הכסף הגדול נרוויח מגלילי הפילים. במצלמות הדיגיטליות לא רק שאין פילים, גם שולי הרווח על מכירת המצלמה עצמה נמוכים מאוד. יצרניות מזרח אסיאתיות חדרו לשוק הזה בעוצמה, ומחירי המצלמות הדיגיטליות צנחו משנה לשנה. רווחיה של קודאק ממכירת המצלמות הדיגיטליות לא הספיקו כדי לחסות את ההוצאות, בעוד שמחירות הפילים היו בצניחה חופשית ממש. בשנת 2012 הגישה קודאק לבית המשפט בארצות הברית בקשה לפשיטת רגל ונכנסה למהלך כואב וקשה של ארגון מחדש. מתוך 145 אלף העובדים שהעסיקה בסיעה נותרו כיום רק כמה אלפים בודדים. קודאק מנסה למכור את הפטנטים שברשותה כדי לזכות באוויר פיננסי לנשימה ושואפת להמציא את עצמה מחדש כיצרנית מדפסות מתוחכמות. אחד התחומים שזכה לפריחה אדירה במקביל לעלייתה לגדולה של המצלמה הדיגיטלית הוא עיבוד התמונה הממוחשב. הקלות שבה ניתן להעביר למחשב כל תמונה שניות לאחר שצולמה הביאה לכך שעיבוד התמונה, מתיקון קל של צבעים והסרת רעשים ועד מחיקה והוספה של עצמים גדולים לתמונה המקורית, הפך להיות כמעט חלק בלתי נפרד מתהליך הצילום, ממש כמו שהפיתוח בחדר חושך היה חלק מתהליך הצילום בפילם. למען הסר ספק, עיבוד תמונה, או ריטוש, כפי שמכונה בדרך כלל, הוא לא עניין חדש. כבר במלחמת האזרחים האמריקנית, בשנות ה-60 של המאה ה-19, ניתן היה למצוא תמונות של גנרלים שלהן נוספו מאוחר יותר דמויות שלא היו בצילום המקורי, אולי כדי לוודא שהציבור ידע מי צריכים להיות גיבוריו. תמונה היא במידה רבה ייצוג של המציאות כפי שנקלטה בעין ההדשה, ושליטה על התוכן המצולם היא סוג של מסע בזמן. מהרגע שהומצאה המצלמה היו משטרים שביקשו לשנות את העבר כדי להתאים אותו למציאות שרצו ליצור בהווה. במיוחד הצטיינו בכך משטרים טוטליטריים כמו ברית המועצות, שם מתנגדים למשטר לא רק שהועלמו פיזית אלא גם נמחקו מדפי ההיסטוריה. ליאון טרוצקי למשל החל את דרכו כמהפכן לצד לנין, אבל ברגע שהחל לבקר את המפלגה הקומוניסטית והפך לאישיות לא רצויה בברית המועצות, נמחקה דמותו מצילומים מפורסמים שבהם נראה עומד לצידו של לנין בזמן שזה נשא את נאומיו חוצבי הלהבות. אחת הדוגמאות המשעשעות של ריטוש ככלי לעיוות המציאות היא צילום מפורסם של בניטו מוסיליני, הרודן האיטלקי, שבו הוא נראה רוכב על סוס לבן ומניף חרב ארוכה כביכול בשעת הסתערות הירואית על אויב בלתי נראה. הסצנה ההירואית הופכת לנלעגת כשמתבוננים בתמונה המקורית, זו שלפני הריטוש, שבה נראה בבירור נער רובה שעומד לפני הסוס ואוחז במושכות. השימוש בריטוש לשם שיפוץ העבר נפוץ גם בימינו. למשל, כולם מכירים את התמונה המפורסמת של הביטלס, שבה ארבעת המופלאים חוצים בטור את מעבר החצייה ליד אולפני אבי רוד שבלונדון. בתמונה המקורית, שצולמה ב-1969, פול מקארטני אוחז בידו סיגריה. אין כאן דבר חריג.
פול, כמו כל שאר חברי הביטלס, היה מעשן כבד באותה התקופה. ב-2003 הדפיסה חברת פוסטרים אמריקנית את התמונה המקורית, אבל העלימה את הסיגרה של פול, ככל הנראה כדי לא להיראות כמי שמעודדת עישון בקרב צעירים. כמו כל טכנולוגיה, גם היכולת לרטש תמונות לאחר שצולמו גוררת עם הדילמות מוסריות לא פשוטות. בעידן הפילים, ריטוש תמונות היה מלאכה מורכבת שכללה חשיפות מרובות, צביעה במברשת וטכניקות נוספות שדרשו מיומנות גבוהה. ועדיין, היקף שינוי התמונה המקורית היה מוגבל במידה ניכרת. בעידן הצילום הדיגיטלי, תוכנות מתוחכמות כמו פוטושופ מאפשרות למעצבים הגרפיים להוציא תחת ידיהם תמונות שכל קשר בינן לבין המקור קלוש ביותר. השאלה המתבקשת היא מתי עיבוד תמונה לאחר שצילמה מותר ומקובל, ומתי הוא חוצה את הקו והופך לזיוף ועיוות מכוון של המציאות, כמו בדוגמה של מוסוליני המסתער. בקצה האחד של הסקאלה, ברור למדי שעיבוד תמונה כדי לתקן פגמים קלים בתאורה או בצבעים מקובל ולגיטימי. כמעט ואין צלם חובב שאינו משפר במידה כזו או אחרת את התמונות שצילם. מעבר השני, עיבוד תמונה לצרכים אומנותיים מובהקים, למשל להוסיף שפם למונליזה, גם הוא תקין. כולם מבינים שמדובר באמירה אומנותית ולא בסילוף של המציאות. בין שתי הקצוות האלה יש אזור אפור רחב ידיים. למשל, מרבית הצלמים יסכימו שריטוש צילום עיתונאי הוא פסול לחלוטין. אחרי הכל, אנחנו סומכים על העיתונאים שיציגו תמונה אמינה וחפה מעיוותים של המציאות שאותה הם מסקרים. אבל גם כאן לא הכל ברור ומובן מאליו. President Nixon has just announced that US and South Vietnamese troops have launched a joint attack in Cambodia against the headquarters controlling the entire communist military operation in South Vietnam. בשנת 1970 נורו למוות 4 סטודנטים במהלך הפגנה שנערכה באוניברסיטת קנט סטייט שבארצות הברית. הסטודנטים מחו כנגד כוונתה של הממשלה לפלוש לקמבודיה במסגרת מלחמת וייטנאם. וחיילים מהמשמר הלאומי פתחו עליהם באש חיה. ג'ון פילו, צלם עיתונות שסיקר את ההפגנה, לחד את אחת התמונות המפורסמות בהיסטוריה של הפוליטיקה האמריקנית. נערה בת 14 שרוכנת מעל גופת אחד ההרוגים, צורחת בהיסטריה. התמונה הכו-אמוציונלית זעזעה את הציבור האמריקני ותרמה לגל של מחאות והשבתות של מוסדות אקדמיים ברחבי המדינה כולה. התמונה שצילם פילו הייתה כאמור חזקה ומטלטלת וזיקתה אותו בפרס פוליצר. אבל אף על פי כן היה בה פגם קטן אבל מרגיז. ברקע התמונה, ממש מאחורי הנערה הצורחת, יש עמוד צר ושחור. מהזווית שבה צילם פילו, העמוד נראה כאילו בוקע מתוך ראשה של הנערה. העניין הפעוט והמטופש הזה מסיח מאוד את העין, ובמידה מסוימת נוטל את העוקץ מהסצנה כולה, כמו דוגמנית יפהפייה עם חצ'קון קטן ומרגיז במרכז המצח. זו הסיבה ששנים ספורות לאחר שצולמה התמונה, נטל עורך אנונימי של עיתון כלשהו את היוזמה והעלים את העמוד מהתמונה המקורית. התוצאה הייתה טובה בהרבה מהמקור, עד שהתמונה המרוטשת היא זו שמופיעה כיום ברוב האזכורים על הטבח בהפגנה. האם מדובר בסילוף המציאות? אולי כן, אבל במקרה הזה נדמה שמדובר בסילוף מוצדק. אי אפשר שלא להזכיר כמובן את הריטושים בצילומי דוגמנות ופרסום. זה לא סוד שכמעט כל תמונה של דוגמנית או של שחקנית מפורסמת עוברת עיבוד מסיבי לפני שהיא מגיעה לשער המגזין לפרסומת. אתרי אינטרנט רבים, כמו משטרת הפוטושופ ופוטושופ דיזסטרס, מוקדשים למציאת הפגמים והשגיאות שמעידים על עיבוד תמונה מוגזם. לפעמים מדובר בשגיאות זהירות, כמו רגל או יד שנמצאים בזווית לא הגיונית מבחינה אנטומית, ולפעמים מדובר בפשלות מביכות מאוד, כמו יד חסרת גוף שהמעצב הגרפי השאיר בתמונה כשמחק את הדוגמן המקורי שהופיע בה. ישנה היום תנועה נרחבת של אנשים שמאמינים שהריטוש הבלתי פוסק של תמונות זוהר משפיע לרעה על הצעירים. דור שלם של ילדים גדלים בתחושת נחיתות וסלידה עצמית מכיוון שכל דמות שנשקפת אליהם מהפוסטרים והמגזינים היא בעלת שיניים לבנות ומושלמות, בטן חטובה ומוצבת, ירחיים נהדרות ואור חלק.
מצד שני, יש עיקרון אחד שלא ישתנה לעולם. היופי מוכר. כל עסק מעדיף שהמותג שלו יהיה מקושר במוחם של הלקוחות עם יופי וזוהר, מאשר עם חצ'קונים, צלקות ושיניים צהובות. ויש עוד דבר שכנראה לא ישתנה לעולם, והוא הנטייה האנושית לוויכוחים מטופשים. לחובבי המוזיקה יש את הוויכוח האינסופי בשאלה מי היה כותב השירים המוצלח יותר, לנון או מקארטני, ומי הייתה הזמרת טובה יותר, אופרה חזה או ירדנה ארזי. אנשי המחשבים מתדיינים כבר שנים, מי טוב יותר, המק או הפיסי. אין לי הוכחות מוצקות לכך, אבל אני משוכנע שאפילו הליגיונרים הרומאים התווכחו בינם לבין עצמם איך נכון יותר לאכול את הקרמבו, עוגיה קודם או קרם קודם. גם בקרב צלמים קיימת יריבות חסרת טעם שכזו, של מי המצלמה הטובה יותר, ניקון או קנון. ואני אומר, די לוויכוחים המטופשים. אנחנו, הצלמים המקצוענים והחובבים, צריכים להתעלות מעל למלחמות האגו והדעות הקדומות, להתאחד ולהסכים פעם אחת ולתמיד. ניקון הרבה יותר טובה מקנון. באמת, אני לא רואה איך אפשר בכלל לחשוב אחרת. העדשות טובות יותר, הבאדי הרבה יותר נוח, אפילו הרצועה הרבה יותר סקסית מהרצועה האפורית של קנון. וחייכם אנשים, תתעשתו. זה ניקון, זה הרבה יותר יפה. תראו איזה יופי של מצלמה. זהו, עד כאן. תודה לדינה בר מנחם על העריכה הלשונית. מיד נמשיך אל פתרון חידתו הקודמת של ניר דהן ולחידה החדשה, כמו גם עדכונים לגבי הרצאות. אבל ראשית, שתי פרסמות קצרות. עושים היסטוריה בחסות vpbx.co.il, המרכזייה הווירטואלית. מהי מרכזייה הווירטואלית? במשפט אחד, טכנולוגיית הענן הגיעה גם אל הטלפון. זמינות הטלפון והנגישות שלו לצד גמישות רשת האינטרנט היא שילוב שכל אדם וכל עסק יכול להרוויח ממנו. אני בטוח שכל מי שפנה לשירות לקוחות של חברה גדולה שמע את ההודעה הסטנדרטית לפי השיחה עשויה להיות מוקלטת. חשבתם פעם מדוע בכלל להקליט שיחות? כיצד יכולה הקלטת שיחות עם הלקוחות לתרום לעסק ולקדם אותו? ההשערה הראשונה שלי הייתה להניח שההקלטה היא סוג של תעודת ביטוח לחברה נגד מי שינסה לתבוע אותה מאוחר יותר. אבל כשקראתי וחקרתי את העניין מעט יותר לעומק, גיליתי שזו לאו דווקא הסיבה היחידה או הטובה ביותר אפילו להקלטת שיחות. שיחת טלפון היא צורת תקשורת נעימה ואישית יותר מדואר אלקטרוני, אבל יש לה חיסרון בולט, היא לא מדויקת. לא תמיד אנחנו זוכרים מה בדיוק ביקש הלקוח ומה בדיוק הבטחנו לו. בתחומים עסקיים מסוימים יש לדיוק הזה חשיבות רבה, וכדי לתת ללקוח שירות טוב יותר רצוי שתהיה דרך לעבור על השיחה שוב, כדי לוודא שלא פספסנו דרישה או בקשה. שימוש נוסף להקלטת שיחות הוא סיוע בהכשרת צוות שירות הלקוחות. עם עובד חדש אפשר לעבור על השיחות שניהל, לנתח אותם ולתת לו משוב רלוונטי שיסייע לו להשתפר. הודות לממשק הגרפי של המרכזייה הווירטואלית, הקלטת שיחות נכנסות מעולם לא הייתה קלה יותר. כל מה שצריך לעשות הוא למתוח קווים בין קוביות. ניסיתי את זה בעצמי. זה כל כך פשוט שכמעט אין צורך לקרוא את ההסברים. אתם מוזמנים לעשות בעצמכם. מאזיני עושים היסטוריה זוכים להטבה מיוחדת בדמות מספר וירטואלי אישי חינם למשך שנה שלמה. כדי לממש את ההטבה, יש לגלוש של vpbx.coil ולהירשם לאתר. נרשמה חינם ללא צורך בפרטי כרטיס אשראי. לחילופין, אפשר גם להתחבר לשירות דרך אפליקציית הפייסבוק של vpbx.coil. לאחר ההרשמה, נכנסים אל דף צור קשר של vpbx ושולחים הודעה בסגנון שלום, נרשמתי לשירות דרך עושים היסטוריה ואני מעוניין במספר וירטואלי אישי במדינה כלשהי, למשל ארצות הברית ובאזור חיוג ספציפי. מתוך זמן קצר, תקבלו הודעה דרך האימייל ובה המספר המבוקש. נצלו את ההטבה כדי לראות בעצמכם כיצד המרכזייה הווירטואלית יכולה לשדרג את העסק שלכם. עושים היסטוריה גם בחסות חברת CSR. כפי שמאזינים ותיקים של התוכנית ודאי יודעים, אני מהנדס אלקטרוניקה. במהלך השנים עבדתי בכמה חברות, גדולות, קטנות, צעירות וותיקות. באחת מהן במיוחד, ואני לא אזכיר שמות, יצא לי לעבוד עם הרבה חברות בינלאומיות גדולות,
אינטל, דל, IBM וחברות דומות. יש משהו מסעיר ומרתק במיוחד בעבודה עם מעצמות טכנולוגיה שכאלה, בידיעה שהמוצרים שפיתחתי הגיעו לכל מקום בעולם. הרגשתי שאני לא רק מהנדס בחברה הישראלית, אלא חלק מעולם ההייטק הגלובלי, במובן הפיזי והתרבותי. אז למה אני מספר לכם את זה? כיוון ש-CSR היא בדיוק חברה בינלאומית שכזו. CSR מפתחת פתרונות סיליקון ותוכנה שמוצאים את דרכם לשווקים בינלאומיים כמו צילום דיגיטלי, מדפסות דיגיטליות, טלפונים חכמים וניווט לווייני, ומספקת טכנולוגיות מתקדמות לחברות כמו סמסונג, ניקון, נוקיה ועוד. בפרט, CSR מובילה את עולם הצילום הדיגיטלי עם מעל ל-30% מנתח השוק בתחום הזה. מי שעובד בחברה כזו לא רק לוקח חלק במהפכה הגלובלית של הטכנולוגיה החכמה, אלא גם מוביל אותה. כאמור, CSR מגייסת למרכז הפיתוח שלה בחיפה מהנדסים וסטודנטים במגוון מקצועות. מהנדסי תוכנה Embedded Real-Time לפיתוח תוכנה עבור מצלמות דיגיטליות, אלגוריתמאים בתחום עיבוד תמונה, מהנדסי VLSI לתכן לוגי ופיתוח מנועי חומרה לעיבוד וידאו ותמונה, ומהנדסי Physical Design ו-CAD לפיתוח בטכנולוגיות 40 ננומטר ו-28 ננומטר. אם גם אתם רוצים להוביל את המהפכה הטכנולוגית הגלובלית, CSR היא המקום בשבילכם. שילחו את קורות החיים ל-career.il, C-A-R-E-E-R.il, את csr.com. כל הפרטים והכתובות יהיו זמינים כמובן גם בפוסט של הפרק הזה באתר הבית. תודה ל-VPBX ו-CSR על תמיכתן בעושים היסטוריה. בפרק שעבר שאל אתכם ניר דהן את החידה הבאה. נתקין שני מדי מרחק באופניים, אחד על כל גלגל. לאחר נסיעה רגילה, אחד המדים יראה מרחק מעט גדול יותר מהשני. מי משני הגלגלים יראה את המרחק הארוך ומדוע? עומר שטייף היה זה שפתר את החידה בזמן C של 40 דקות בלבד מהרגע שהעליתי אותה לפורום שלנו. התשובה היא שהגלגל הקדמי הוא זה שעובר מרחק גדול יותר מהגלגל האחורי. נכון, זה נשמע מוזר. איך יכול להיות ששני גלגלים באותן האופניים עוברים מרחקים שונים? המפתח להבנת התשובה הוא שכשאנחנו מבצעים פנייה, הגלגל הקדמי מסרטט קשת על הקרקע, אבל הגלגל האחורי שעוקב אחריו חותך את הקשת ועובר מרחק קצר יותר. המאזין רביב ובר הציע דוגמה אלגנטית במיוחד כדי להמחיש את התופעה. אם נפנה את הכידון ב-90 מעלות ונתחיל לדווש, האופניים ינו במעגל. הגלגל הקדמי יסרטט על הקרקע עיגול מושלם, בעוד שהגלגל האחורי למעשה לא יסע כלל ורק יסתובב במקום. או במילים אחרות, הגלגל הקדמי יסע מרחק מסוים, בעוד שהגלגל האחורי יישאר במקום. תוכלו לבחון את העניין בעצמכם בפעם הבאה שתיסעו באופניים על קרקע חולית או בוצית. אם תעשו הרבה פניות הלוך ושוב לאורך כיוון ההתקדמות, תוכלו לראות כיצד העקבות שמשאיר הגלגל האחורי הן הרבה פחות גליות מעקבותיו של הגלגל הקדמי. ומעניין לעניין באותו עניין. בפרק 115 שאל אתכם ניר דהן מה יקרה לכדור פינג פונג בתוך בקבוק מים בנפילה חופשית. האם הוא יצוף? ישקע או יישאר במקום? התשובה הייתה יישאר במקום. המאזין זאבי לקח את היוזמה לידיים והעלה סרטון נהדר ליוטיוב שבו הוא מבצע בפועל את הניסוי שבחידה, והוא מדגים בהילוך איטי כיצד הכדור נשאר כל הזמן ללא תזוזה בזמן הנפילה. יופי של יוזמה זאבי, ותודה בשמי ובשם המאזינים. ועוד תודה מיוחדת מגיעה לדדי זגורי. מזה חודשים, אולי אפילו שנים, אני מקבל פניות ממאזינים שמבקשים שאני ארכז את כל החידות והפתרונות לדף אחד מסודר באתר. זה רעיון נפלא, אבל אף פעם לא היה לי זמן ליישם אותו. אז דדי לקח את העניינים לידיים ויצר מסמך אחד מסודר שבו כל החידות והפתרונות מאז פרק 79. בימים הקרובים אני אעלה את הדף לאתר להנאתם של חובבי החידות כולם. אז המון תודה לדדי, שוב, גם ממני וגם מהמאזינים. בחידתו הפעם לוקח אתכם ניר לנסיעה במעלית, וכרגיל, הכל משתבש באופן נוראי. פתרונות תוכלו להציע בפורום שבאתר www.ranlevi.co.il.
אם יש לכם ערב פנוי מדי פעם, ואתם מחפשים משהו שהוא גם כיפי וגם חכם, זה בשבילכם. בחודשים הקרובים אני אופיע בתל אביב, ירושלים וחיפה, ואולי אפילו בכמה ערים נוספות ברחבי הארץ, בהרצאה בשם התעלומות הגדולות של המדע. כפי שמרמז השם, אני אספר על כמה מהשאלות המרתקות והמעניינות שאותם מנסים המהנדסים והמדענים לפתור בשנים האחרונות. למשל, האם ניתן ליצור אינטליגנציה מלאכותית? האם ניתן ליצור חיים מלאכותיים? מהי האנרגיה האפלה? ועוד שאלות מעניינות. ערב כיפי עם המון הומור וסיפורים מרתקים במגוון נושאים. אתם מוזמנים להתחבר איתי בפייסבוק, בטוויטר וגוגל פלאס ולבקר באתר כדי להתעדכן בתאריכים של ההרצאות ובמיקום שלהם. וכמובן, אני גם מעביר את ההרצאה הזו בכנסים, ימי עיון וחוגי בית, כך שאם אתם יודעים על אירוע שמחפש מרצה, אני אשמח אם תציעו אותי למארגנים. מדי פעם בפעם אני שמח להכיר לכם פודקאסטים ישראלים משובחים שאולי לא שמעתם עליהם עד היום. את הפרק הזה נסיים עם קטע מתוך הפודקאסט המצוין פה ושם בארץ ישראל בהגשת יפתח מזור. פה ושם בארץ ישראל עוסקת בנושאים שונים שקשורים לארצנו, טבע, היסטוריה, מדע ותרבות. זו תוכנית איכותית ומרתקת והיא מומלצת בחום. כתמיד, אם אתם אוהבים את עושים היסטוריה, אתם מוזמנים לתמוך בה באמצעות רכישת פרקים מהארכיון או את ספריי בחנות שבאתר. זהו, עד כאן אנחנו נשתמע בעוד 3 שבועות. להתראות. שלום לרן ומאזיני עושים היסטוריה. שמי ניר דהן, והיום על נפילה חופשית. דמיינו לכם מעלית ישנה שבה יש נר דולק על הקיר וטיפת כספית על הרצפה שנשפכה ממתחום ישן. המעלית בקומה גבוהה ופתאום נקרע הכבל המחזיק אותה והמעלית נופלת נפילה חופשית. מה יקרה לנר ולכספית בזמן הנפילה? עד לפעם הבאה, נשתמע. אתם מאזינים לפה ושם בארץ ישראל. יוצר ומגיש יפתח מזור. פרק 6, הזמן הצהוב, על 3 החתולים הגדולים בארצנו. חלק ב'. עכשיו הגיע הזמן להדרים למקום שבאמת יש עוד נמרים. נמרי מדבר יהודה והנגב משתייכים לאותו מין של נמרי הגליל, אך הם קטנים מהם כמעט בחצי. בעוד שנמרי הגליל מגיעים למשקלים של כ-70 קילוגרם ויותר, נמר זכר ממוצע במדבר יהודה שוקל בסביבות 35 קילו. הם נחשבים לנמרים הקטנים בעולם. האיש המזוהה ביותר עם נמרי מדבר יהודה היה גיורא אילני, ז"ל, איש רשות שמורות הטבע. הוא הראשון שגילה והביא לתודעה הציבורית את הסוד הגדול שהיה שמור רק למעטים. יש אוכלוסיית נמרים ממשית בארץ ישראל. מטבע הדברים, העיסוק שלו בחיה כל כך מושכת מבחינה תקשורתית העלתה אותו לדרגת סלב, וכל חובב טבע מתחיל היה קורא בשקיקה על מעללי הנמרים, וגם על חיות נוספות, בתור התצפיות חדשות החי שהתפרסם מדי חודש בירחון טבע וארץ. אחרים ראו אותו בכתבות של יומן בערוץ הראשון בימי שישי. אילני היה איש מיוחד במינו, איש טבע אמיתי. הוא גם היה הראשון לאתר חיות בר נדירות אחרות, כמו הקרקל וחתול החולות, והוא זה שהוכיח כי באזור הערבה יש אוכלוסיית צבעים ייחודית משלה, והכוונה לצבי השיטים, שהוא תת מין אנדמי רק לאזור הערבה, והאוכלוסייה שלו מונה כיום כמה עשרות פרטים בלבד. כך כותב גיורא אילני בספרו, מעלה נמר, זיכרונות זואולוג ישראלי, על האירוע ששינה את חייו, שהתרחש בשנת 1960, כשהיה מתנדב במשלחת מחקר ארכיאולוגית בנחל צאלים, בראשותו של דוקטור יוחנן אהרוני. ציטוט. בראשית נשמעה השאגה. Thank you.
קמה ונישאה מעומק צוקי נחל הרדוף. שאגה עזה וקדמונית שהחרידה ארץ ותהום. כל שוכני המדבר, כל החי למיניהו, השפילו עיניהם וראשם הורכן לאפר. עתה ידעו כולם למי הארץ. למשמע שאגה, עצרנו את אריזת כלי החפירה וסקיות הממצאים הארכיאולוגיים וקפנו איש במקומו. למשמע שהגה הביטו במאיר וארנון וטבעו ללא מילים תשובות מיידיות לשתי שאלות. האם עלינו להימלט? מי שאג? הקול הקמאי נשמע כה קרוב, עד שתחילה היו כל מעייני נתונים להצלת חיינו. אך בחלוף שניות אחדות, ושלושתנו עדיין בחיים, פניתי לערוך סדר בידע הזואולוגי שלי ולנסות לדלות ממנו באמצעות שמיטת חלופות בלתי סבירות מי היה מסוגל להפיק קריאות קדומות כה מחרידות. נשאתי עיניי אל מאיר וארנון ואמרתי בשפל קול, נדמה לי שזו הייתה שאגת נמר. חרדתי ממשמעות ההשערה שזה עתה השמעתי עלתה אף על החרדה שעוררה השאגה עצמה. על פי הבנתי, אז, היה ברור שבנוסף לסכנת הנפילה ממרומי הצוקים, היו מעטה חיינו נתונים בסכנה מפי חיות טורפות. מאיר וארנון ידעו מכבר שבדברי על חיות בר איני נוטה לדבר לצון, ואף על פי כן הבחנתי בפקפוק כבד בפניהם. באותם ימים, לא ידע איש על קיום נמרים בחבלי המדבר של ארץ ישראל, ורק לעתים רחוקות ניצוד או נראה נמר בחורשי הגליל. לכן נקשר הנמר אף בין הזואולוגים לסבכי החורש, ולא לערוצי המדבר וצוקיו. סוף ציטוט. פרקים נוספים של עושים היסטוריה, כמו גם פורום התוכנית ומידע נוסף, תמצאו באתר הבית של התוכנית www.ranlevy.co.il. תגובות, הצעות ורעיונות ניתן לשלוח לרן בכתובת ran@ranlevy.com. In this house we obey the laws of thermodynamics.